Tell her mother that she didn't. Never said it. All right. Any batsal, me? At long batsal? No, no. Must speak. איזה בצל זה, כמוריבה יצא. איי, איי, איי. נו הנה, יש לו שתיים, שאוכל. מה, לאכול מה? לאכול מה? זה מילון טוב? מה? לא כמו בפלורידה, נכון? בטוב. ירוק, ירוק. ירוק? ירוק? כן, אז מה? טעים, לא? ירוק. זה בא ליד אלה, את יודעת איפה זה? באת? את לא איתה. איציק יראה לך, בדרך. את יודעת למה? שם החם. כן. הם יוצאים מהר. מבינה למה? כן. גם עגבניות משם, ופלפל, וחצילים. תוכל אותם. ודרום, את יודעת מה זה? אני לא רעב, מה איתך? הנה. אני אבל לא רעב. חם שם, כל הזמן. בוא. אין גשם. הנה, בוא. אבא, אני לא רעב. קלי מילון, קלי. אכלתי. בולי. אני אכל? מספיק? It's a good smell. Stop playing games. יש עוד קנה שם? יש. נו, תבינו. יש הנה שתיים שמה. אבל אני לא רואה. יש גם פה. נשים סוכר, צופה. אני אעשה לך טיפה סוכר, אה? שתרצי, מי שרוצה עוד סוכר נשים. כמה אתה שם? שלוש. אני לא אשתה. אז שתיים. מלא, חנה, זה לא. לא חשוב, זה לא. אז לא צריך. שתיים אני חשבתי. הנה, שתיים.